היי, מה קורה אנשים יקרים? מה שלומכם? ברוכים השבים לתוכנית שלי, או ברוכים הבאים, זו הפעם הראשונה שלכם. אני יוסי נגה from the A, כאן בסטודיו A, home of the A sheet, ואתם על כוונת המשורר. התוכנית בה אנו לוקחים את השירים האהובים עלינו, מנתחים, מפרקים, ומנסים להבין מה הייתה כוונת המשורר. והיום, יום ראשון, תחילת השבוע, ובאזי סיזן is ongoing, on fire. באזי עם עוד אחד לקראת האלבום שלו. אנחנו אחרי בינלאומי ויום אחד, שתי שירים מעולים שעשו לנו את הספתח ככה לקראת הרול-אוט של האלבום הזה, ואנחנו מקבלים עוד שיר מבאזי לפתיחת השבוע שנקרא אני ואתה. כותרת מאוד מעניינת ומבטיחה, אנחנו כבר מבינים שזה הולך להיות איזשהו דיון גם על פי התמונה. אנחנו יכולים לראות את הקאבר שהוא שם פה, זה בעצם הוא סוג של חוקר את עצמו כנראה, זה נראה כמו חדר חקירות, מכוון אקדח. זה נראה שהולך להיות פה משהו במישורים היותר פסיכולוגיים, יותר שיחות פנימיות, יותר ראייה עצמית כזאת, וזה מאוד מעניין, מאוד מעניין. זה עוד כיוון שיכול להיות קיים באלבום של באזי. אנחנו ראינו בשירים הקודמים שהוא טיפה דיבר קצת יותר החוצה, דיבר יותר כלפי אנשים, בעיקר לסביב כל העניין הזה של האם הפסקתי, האם לא הפסקתי. אנשים כן אמרו שהפסקתי, אז אני לא מפסיק, אני ממשיך. זה היה בעיקר שיחה בינו לבין הבחוץ, היו פה נגיעות ושם, אבל עכשיו אנחנו מקבלים שיר שנקרא אני ואתה. אין יותר מדי מה לדבר, חברים יקרים, ואנחנו נכנסים לזה מיד. Let's get right into it. באזי בי, אני ואתה. Here we go. ושנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני אנצל את ההזדמנות כדי להגיד תודה רבה לכולם. תודה רבה חברים על כל האהבה. הערוץ ביוטיוב הולך וגודל לאט לאט. בטיק טוק אני רואה הרבה אהבה על כל השורטים שאני מעלה. אז חברים יקרים, תודה רבה, תודה שאתם מתחברים לחומר, וכמו שהבטחתי, בלי עוד יותר מדי חפירות, let's get right into it. באזי בי, אני ואתה. בואו נראה מה באזי נותן לנו פה. אני ואתה, אל תגיד לי מי אני לא אגיד לך מי אתה, אבל ננצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. אל תגיד לי מי אני לא אגיד לך מי אתה, אבל ננצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. אוקיי, אז ממש שנייה לפני שאנחנו נכנסים לבית, מילה כלילה להוק, אין יותר מילה מה להגיד, זה די ברור. כן מעניין להגיד שכשהוא מדבר על אני ואתה, הוא מדבר על עצמו, אז זאת אומרת שבעצם זה משהו שהוא עושה פה עם עצמו. אל תגיד לי מי אני לא אגיד לך מי אתה, אבל בשתי המקרים זה הוא עצמו. אבל לנצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. כלומר שהחלקים שבתוכו יהיו שלמים, שהם יסמכו רק על עצמם בעיקר, על הבפנים של עצמו. בעצם הוא אומר אני צריך לסמוך על עצמי, ואז אני אצליח. אני לא אגיד לך מי אתה, אבל ננצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. לפני יותר מעשור רציתי להכיר עצמי, נפתח שולחן ורק אני יושב עימי, בכיסא הריק שממולי אני בואה, מנסה לשוחח אך אין קול ואין עונה, רוצה לפתוח אך הדלת נעולה, דופק יותר חזק שואל לי מישהו נמצא, לא צלחת שניסיתי בכתיבה, נעים מאוד אתה אני, היי אני אתה. יפה, אני אוהב איכשהו, אני אוהב את המטאפורה, כי הוא לוקח את השיחות הפנימיות שלו עם עצמו, או בכללית כל התהליך הזה של ההסתכלות הפנימית, והוא אומר ניסיתי את זה בצורה כזו או אחרת, כיסא הריק שמולי אני בואה, מנסה לשוחח אך אין קול ואין עונה. כלומר לא היה שום תוצרת בכל הניסיונות דיבור הפנימיים שלו כשהוא עשה אותם בדרך מסוימת, עד שהוא ניסה בכתיבה. וברגע שהוא ניסה בכתיבה, נעים מאוד, אתה, אני, היי, אני, אתה, יו. כלומר כבר יש שיח ברגע שהוא מתחיל בכתיבה, וזה דרך יפה להגיד. עד שהגעתי לכתיבה בעצם הייתי קצת אבוד, חיפשתי, ניסיתי, עד שהגעתי לכתיבה ופתאום נפתחו שערי השיחה. רוצה לפתוח אך הדלת נעולה, דופק יותר חזק שואל לי מישהו נמצא, לא צלחת שניסיתי בכתיבה, נעים מאוד אתה אני, היי אני אתה. ענית איפה היית, מה נסגר איתך, חיי קורסים אין לי אף אחד אני זקוק לך, לא מצליח להבין מה קורה לי, מושך צרות ושום דבר לא הולך לי, אומרים שהכאב חולף עם הזמן, או שהם טעו או שהשעון פוקדן. אומרים שהכאב חולף עם הזמן. נכון, זה משפט שכולנו מכירים, כולנו שמענו אותו בצורה כזו או אחרת.
הוא אומר, או שהם טעו, או שהשעון בוגדן, כי הכאב הזה לא חולף. חיי קורסים, אין לי אף אחד, אני זקוק לך. כלומר, זה יפה, כי הוא אומר, רק כשהגעתי לכתיבה, נפתח בפניי החלק הזה בתוכי, שחיכיתי לו, שהייתי זקוק לו. זה יפה שהוא אומר, אני ואתה, ובשבילי, האני זה כאילו האני העצמי שלו, הנוכחי, היומיומי שלו, והאתה זה ההוא שהוא חיכה לו, זה ההוא הכתיבה, זה הבאזי הכותב, שהוא חיכה לו שיגיע, כדי שיוכל לשוחח איתו, באמת להבין מה קורה. מושך צרות ושום דבר לא הולך לי, אומרים שהכאב חולף עם הזמן, או שהם טעו או שהשעון בוגדן, לא פשוט לגור אצלי לחיות בי, אתה בטח מתבאס שאתה הוא אני, אל תגיד לי מי אני לא אגיד לך מי אתה, אבל ננצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. אל תגיד לי מי אני לא אגיד לך מי אתה, אבל ננצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. קודם כל זה לא פשוט לחדור אליו בפנים, כי זה קשה לתפוס מה שאתה מחזיק שנים, אך תן לי רגע לדבר אליך בכנות ולחדד לך טיפה יותר את ההסתכלות. כישרון מולד, אתה אמן מהחיים, על מה אתה מדבר? את ההשראה לאנשים, לאומנים הצעירים, הדלת שפתחת עדיין מנגב את הדם לביטים שרצחת. אוקיי, אז זה כאילו כביכול לכיוון השני שלו, ככה אני מבין את זה. זה עכשיו האתה מדבר אל האני, אם מקודם זה אני דיבר אל האתה, אז עכשיו האתה פונה אליו, הוא אמר לו מקודם, אתה בטוח מתבאס שאתה הוא אני, אז עכשיו, אומר לו, קודם כל זה לא פשוט לחדור אליו בפנים, כי זה קשה לתפוס את מה שאתה מחזיק שנים. תן לי רגע לדבר אליך בכנות, ולחדד לך טיפה יותר את ההסתכלות. כלומר, הוא אומר את זה לבאזי ההוא שחיפש בוורס הראשון, את הבאזי הזה, שהרגע מדבר. כישרון מולד, אתה אומן מהחיים. על מה אתה מדבר? אתה השראה לאנשים. לאומנים הצעירים, הדלת שפתחת, עדיין מנגב את הדם לביטים שרצחת. גם ברים קטנים יש פה תוך כדי, רוצח ביטים, מנגב את הדם, אז יש פה הרבה עניין, יש פה הכל מהכל, יש פה שיחה אישית, יש פה קצת ברים, יש פה, אני אהבתי מאוד את השורה של מושך צרות ושום דבר לא הולך לי, אומרים שהכאב חולף עם הזמן, אז או שהם טעו, או שהשעון בוגדן, אנחנו מקבלים הכל מהכל, let's get into it. בכנות ולחדד לך טיפה יותר את ההסתכלות, כישרון מולד, אתה אמן מהחיים, על מה אתה מדבר? את ההשראה לאנשים, לאומנים הצעירים, הדלת שפתחת עדיין מנגב את הדם לביטים שרצחת, דאגו שתפסיד, ניצחת, הם רצו אותך נופל, אכזבת, ואם זלזלו אפילו בכאילו, הפכת לשחור הכי קשוח שיכירו, לימדת שאויבים יצוצו בדרך, אך לא לדפוק חשבון, אתה בן של מלך, בית הישראל, אריה יהודה, ברוך השם תודה לאל, שאני וואדה. אל תגיד לי מי אני לא אגיד לך מי אתה, אבל ננצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. אל תגיד לי מי אני לא אגיד לך מי אתה, אבל ננצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. כמו כל הוק של באזי, אנחנו מקבלים משהו שהוא במפי, שקל לזוז אליו, שהוא קליט, ושהוא תוך שמיעה או שתיים הוא כבר ייכנס לך למוח, והוא יהיה לך כל כך תקוע במוח, שגם אם תשמע את זה עוד שנה אחרי שלא שמעת, אתה תדע לשחזר את המילים. ואני אוהב את הסוף, הסוף באמת, הוא הניגוד המוחלט לסוף של הוורס הראשון, נכון? בסוף של הוורס הראשון אמר, אתה בטח מתבאס שאתה הוא אני. הוורס הזה אומר לו בסוף השיר, ברוך השם, תודה לאל שאני הוא אתה, והוא באמת, אחרי שהוא נתן לו שיח רגע על כאילו, שומע רגע, עצור, עכשיו הגעת אליי, עכשיו אנחנו בשיח, אז בוא אני אציג לך את הכוס המלאה, את חצי הכוס המלאה של הדברים, וכמו שאמרתי, כבר בשירים הקודמים, באזי חזק מאוד במסורת, באזי חזק מאוד תחושת ההבשה שלו, כבר אמרתי בשירים הקודמים שהוא מלא מלא מלא, הוא נוטף ניצוצות של הבשה וניחוחות של הבשה, והוא משתדל להזכיר את זה בכל מקום, והוא אומר, בית הישראל, אריה יהודה, ברוך השם, תודה לאל שאני הוא אתה, זה תמיד חוזר לזה, תמיד מגיע לזה, זה יוצא משם, חוזר לשם, ואני אישית אוהב את זה במוזיקה, כי לי אישית זה מראה על אמונה של בן אדם, ועל דרך של בן אדם, ועל הזיכרון שלו שהוא זוכר, והוא יודע מאיפה הוא הגיע, הוא זוכר מאיפה הוא, מה המורשת שהוא משאיר אחריו, מה המורשת שהוא לוקח איתו הלאה, וזה באמת יפה, באמת יפה, ובואו נראה איך השיר הזה מסתיים. אני ואתה, אין חבר אמיתי יותר,
ואין לנו אף אחד אחר. אני ואתה ננצח את העולם הזה ביום שנבין שזה רק אני ואתה. בזי, come on, בזי season is on point, חברים יקרים. עוד שיר של בזי בי, אני ואתה, me and you, אנחנו מתקרבים בצעדי ענק לאלבום של בזי, ואנחנו מקבלים שיר שהוא בווייב אחר, מכיוון אחר, ואנחנו כבר רואים איזה חלק הוא ישחק באלבום, ומעניין בכלל, זה כבר גורם לי לחשוב על האלבום ואיך הוא יהיה מורכב, ומה יהיה הסיפור, מה אנחנו נראה, איך הוא יהיה כתוב, איך הוא יהיה מסודר, הסאונדים שנשמע, החוויות שנחווה. כל זה באמת מעניין, זה מה שהאפקט הזה עושה של להוציא את השירים ככה. אני מאוד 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 אוהב את האסטרטגיה הזאת, זו אסטרטגיה שאני גם מדבר עם החבר'ה שלי באישית על זה שאנחנו צריכים לקיים אותה בצורה דומה, אנחנו צריכים להוציא סינגלים, טק טק טק, להכיל את הקהל טיפה, להבין מה האווירה שאתה הולך לקבל. זה גם טוב לקהל כדי להתכונן, וזה גם טוב לאומן כדי להבין את הווייב, להבין את השטח, לראות מה הרוחות, לדעת באיזה כיוון צריך ללכת. אז אני אוהב שהוא עושה את זה, ואני אוהב את מה שאנחנו מקבלים, זה באמת בונה לי את הציפייה לקראת האלבום. ולגבי השיר הזה ספציפית, אני אוהב את השיר, זה שיר של הסתכלות פנימית, שיר שהוא מעניין, שיר שהוא קצת חושף עוד נפח מהתהליכים של בזי, מהתהליכים שעברו עליו, שעוברים עליו. באמת היה לו איזה זמן של התלבטות, היה לו זמן של תהייה, של הרבה שאלות פנימיות, עד ליום שהוא התחיל לכתוב והוא מצא שבכתיבה הוא מצליח להוציא את עצמו, הוא מצליח לשוחח עם עצמו, הוא מצליח לפתור את הטעויות אולי, או לדבר על הטעויות, להגיע להבנות עם עצמו. ובאמת בבית השני אנחנו רואים מה קורה כשהדבר הזה בפול אפקט. אנחנו רואים שדאגו שתפסיד ניצחת, הם רצו אותך נופל אכזבת. אנחנו רואים שהצד הזה בבזי מחזק אותו, נותן לו את הכוח להמשיך הלאה, ובאמת מרים אותו לרמות הכי גבוהות, כמו שאומר בסוף, ברוך השם, תודה לאל שאני הוא אתה. And that's it, חברים יקרים, זה היה עוד בזי, זה היה מהיר, זה היה קל, זה היה כיפי בעיקר, זה לא היה שיר מסובך מדי, אבל זה כן שיר מעניין, שיר מגניב. הווייב והגרוב, כמובן אנחנו מדברים על זה בכל שיר של בזי, אבל הווייב והגרוב הם עילאיים. הגרוב של ההוק הוא עילאי. כלומר, אני אדע את הגרוב, אני לא צריך ללמוד אותו, אני אדע את ההוק, אני כנראה אדע לזמזם אותו כבר עכשיו את ההוק. אז זה באמת אחד מהכוחות של בזי, והוא משתמש בו בהחלט בצורה ראויה. אז תודה רבה אנשים יקרים, תודה רבה שצפיתם, מקווה מאוד שנהנתם, לפחות כמו שאני נהניתי לשמוע ולהכין את הסרטון הזה. תראו את האהבה, בתגובות, בלייקים, תנו קצת שיט שמה שיקדם את העמוד, ואנחנו נמשיך לדברים יפים וטובים יותר. And that's it, thank you for being here. אני הייתי יוסי נוגה, זה היה בזי בי, אני ואתה, כאן בסטודיו A, הומודי A שיט, כוונת המשורר, we out.